5, 4, 3, 2, 1, טוב. אני לא יכול לדבר. אני לא יכול לדבר. הצלחתי. אללה אכבר. הצלחתי. פאק, מתתי. מי שמצלם זה לא אני. רגע, גם אני מצלם. מילה, תעצור את הסרטון שלך. אז תשלח לי אותו אחר כך. נו כבר תקפיץ אותי! היי, אני מעופף! הילה, אני יכול לעוף! בוז! אין זה מקום שלישי, אז בואו. הצלחתי להיכנס ל-Survival Games. הצלחתי. תעשה אליי את הפקודה. כנס ל-Survival Games, תנסה. עם הפקודה שאני עשיתי לך. אז כנראה אתה לא בג'וין אצלי. אז תמצא ספר אחר. נכנס. עשיתי. vote, 3 vote. רק רגע, שלח לי טים. פארטי יש. אז אולי אנחנו נהיה בטים אוטומטי. הנה, ישלח לי את התוכנת צילום. כן, אחר כך, אבל ישלח לי אותה קודם. ישלח לי את התוכנת צילום. בסדר, אני לא חופר.
אין בעיה. איזה קבוצה אתה? אתה כחול? מה? סטים יש לי. כן? פה כן, בודק. רגע, אני בודק הורדות. לא, אין לי סטים. אבל יש לי טקט לאנצ'ר. כן? נו, בבקשה, בואו טקט לאנצ'ר. הנה תיבה. אבל יש לי רק... יש לי לאגים. יש לי לאגים. אילי, די, בוא, אחרי זה אנחנו משחקים טקי. קלאס. טקט קלאסיק התכוונתי. אז אחרי זה, אז אחרי המשחק הזה בא לך טקט קלאסיק? בסדר. Yes. יש לי רון גדול. נו, אז תנסה להפוך לדמות אחת, ואז זה יעבור לך. בוא נעזור עליי. כן. אני עמור גדמס כל אחד בארץ, שאני לקומוס כל אחד בארץ. 70 מיליון בארץ, היא קפסה לבגד. מכה, טירוף. זה חורבן. תנסה עוד אחד, לא יתקש. סטונזון! ויש לי כובע. יש לי כובע גם. יש לי צ'ייס... יש לי צ'ייס פלייט. יש לי כבר צ'ייס פלייט. שרשרת ברזל. מברזל, נו. איך אומרים את זה? עוד סטונסור. מה, אני לא יכול עוד, נו, לקחת תיבות? אנחנו בחיים לא נהיה מוכנים ככה. מה, אתה רוצה להגיד לי שאתה תיתן לקובי את הסניצלים של אמא שלך? עליך בחיים לא. אתה תגיד שאתה תתחיל. אני נגד. מיכאילה, אני פשוט לא... למה? סטיב! כן. לא, לא סטיב.
אחי. הוא היה גם צ'יטר, הוא היה צ'יטר. אז יאללה, עכשיו בוא. קדימה. אני משתקת. אתה חי? אוקיי, את צודקת. נמשיך עם השקר הזה. אני ציירתי את הציורים האלה. אני, גרי מנדלבאום. אני יכול להסתכל על כל האנשים שמתו, אני רוצה לראות מה אני כאן. אוי, יש עוד קרב עכשיו, אתה נגד עוד פעם. איפה אתה? טוב, סיימת? צרי. תשתדל פעם. בגלל הדרך בה את הולכת. בגלל הדרך בה עליי את צומדת. תודה רבה. רגע, חכה דקה. אולי תספר לקובי, לאן אתה הולך? אוקיי, איפה קובי? אולי תספר לנאג'י, סליחה, טעות שלי. אני בדיוק הולך להקריא לדידי את השיר שאני כתבתי לה לבדי בעצמי. אני חייב ללכת, כתבתי בעצמי שיר. הוא חייב ללכת, אתה חייב שלם. אני מסתער מאוד, אבל ההתערבות מתבוטלת. מה מתבוטלת? מתבוטלת, אתה לא התערבת איתי, התערבת עם קובי, עכשיו אני נאג'י. מה אתה? תגיד לה שאני סבא שלי ושקודם כל אני רוצה שהיא תכיר את המשפחה. אתה קנית את זה שההתערבות מתבוטלת, לא? רגע, ההתערבות לא מתבוטלת! מתבוטלת! לא מתבוטלת! לא! רגע! ההתערבות מתקוים! יש בו חפצים, אני אגיד לך מה יש לי. גברת יועצת, סליחה שנייה, אפשר? יש שם נכנס מיירון. מה אתה? הלאה, קדימה, עכשיו בוא. עכשיו נכנסים לטקס. היה לי לול כל הזמן הזה. שום ואחת.